חז"ל אומרים, צדקה תציל ממוות. ומובא בספרים הקדושים שאין לך מצווה שמבטלת גזרות קשות כמו מצוות הצדקה. עכשיו, במציאות החדשה שהולכת ופועלת ומתגלית בעולם, אנחנו רואים כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה משפחות, ואנחנו מכירים אישית משפחות שהגיעו למצב מאוד מאוד קשה, שהמצב שלהם כפשוטו אין מה לאכול בבית, או שיש את המינימום שבמינימום. אבל כן, התעוררנו ואנחנו נרתמים לעניין הזה, לעזור למשפחות שנמצאות במצוקה, וכמו כמו שחז"ל אמרו, צדקה תציל ממוות ומבטל לגזרות ודברים קשים. אנחנו רואים שכל העולם מתהפך והקשיים הולכים ומתגברים, ויש לנו הזדמנות איך למנוע ואיך לבטל, אין בכלל, אין בפרט, את הקושי של התקופה הזאת, את הקושי של הגזרות, על ידי שנתעורר באהבה בין אדם לחברו. ואחד הדרכים העיקריות לקיים את המצווה של בין אדם לחברו זה להתעורר ולעזור. כל מי שיכול לעזור לנו בזה, לעזור למשפחות שזקוקות כל כך כל כך לכסף ולממון, תבוא עליו הברכה, ובזה נהיה שותפים ביחד לעזור למשפחות, בעזרת השם לפעול שהגאולה תהיה ברחמים וחסדים.